חיים מאור, אני פרופסור במחלקה לאומנויות באוניברסיטת בן גוריון בנגב. אני אומן ועוצר וחוקר של אומנות ישראלית ואומנות עכשווית. אני חי כאן במיתר כבר עשר שנים. זה יישוב קהילתי ליד באר שבע. לפני כן חייתי שלושים שנה בקיבוץ, קיבוץ גבעת חיים מאוחד, ליד חדרה, נתניה. ואני עוסק באומנות מאז שאני מכיר את עצמי כילד. האומנות שלי, בעיקר משנות ה-70 ועד היום, עוסקת בזיכרון האישי והזיכרון המשפחתי שלי, בזיקה, בדיאלוג עם הזיכרון הקולקטיבי או ההגמוני של החברה הישראלית. בעצם דרך העיסוק בזיכרון אני מדבר על הזהות, מי אני כישראלי, כיהודי, כגבר וכך הלאה. אני נולדתי ב-1951 ביפו אה, להורים ניצולי שואה עם זיכרון מאוד קשה של השואה. ולמעשה האומנות שלי עוסקת בזיכרון הזה של האם שלא דובר, שהושתק, ואני סוג של שופר שלהם, סוג של מי שממלא את התפקיד לספר את הזיכרון האבוד של האם, שהוא גם קשור לזהות שלי. ואני מוכרח להגיד שאני ממלא את הצוואה הזאת לא רק מתוך אי, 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 כפייה, אלא גם מתוך בחירה. כי כשאני חושב על איפה המקום שלי, איפה אני מרגיש הכי טוב, הכי בבית, לא זר ולא תייר, אז זה בישראל. בכל מקום אחר, והסתובבתי הרבה בעולם, הרגשתי זר, הרגשתי לא שייך, לא מחובר. אבל מקום זה לא רק הנוף וזה לא רק האקלים. מקום קשור גם לזיכרון, קשור לאוכל, לשפה. אני לא רואה את עצמי מדבר בכל שפה אחרת יותר טוב ממה שאני מדבר בעברית וחושב בעברית וגם אם את רואה את הציורים שלי יש בתוכם טקסטים אז הם תמיד בעברית כי עברית בשבילי זה השפה שאני הכי שוחה בה הכי מרגיש את הרבדים שלה גם את הקונוטציות וגם את הדנוטציות של השפה ולכן אם אני עושה עבודה שהיא כל כך מורכבת, שעוסקת בזהות, אז היא השפה, היא הדימויים, היא הצבעים של ישראל. <אז> <אז> כמו שאמרתי, מקום זה הרבה דברים, ובמקום יש גם אנשים, ובמקום יש גם שלטון. השלטון פחות מעניין אותי, אנחנו בחברה דמוקרטית, פעם אני אוהב את המנהיגים, פעם פחות, זה לא רלוונטי כי פוליטיקה פחות מעניינת אותי למשל מאומנות או מפילוסופיה או בכלל מתרבות. כי בעיניי, בשבילי, התרבות זה הדבר הכי חשוב של יצור אנושי. ולכן, כמי שעוסק באומנות, האומנות שקשורה לבני אדם שחיים פה זה הדבר הכי מעניין אותי. מה שמעניין וטוב בישראל זה שהיא מדינה שיש בה סלט ירקות, אוכלוסיות מכל מיני מקומות בעולם עם תרבויות שונות, ואותי באופן אישי מעניין להכיר אנשים אחרים שהם גם אחרים מבחינת התרבות, המר... הם, הם פשוט מסקרנים אותי יותר מאשר more of the same. ולכן גם האומנות שלי עוסקת במפגש עם האחר. אתם בטח תפגשו אולי אומן כמו חדר וואשח שהוא בדואי פלסטיני ערבי, והמפגש וה שהיה לי עם המשפחה שלו שלוש שנים, הוא צייר את המשפחה שלי ואני שלוש שנים ציירתי את המשפחה שלו, היה בשבילי עוד עולם ישראלי אחר.